משה בתיבה כתבה ריקי זקן. במצרים קם המלך פרעה, אשר לא אהב יהודים. הוא הפך אותם לעבדים, וקבע והחליט, כל בן הילוד יישלח ליאור. פרעה היה מלך רע ליהודים מאוד. ובבית עברי, למשפחת לוי, נולד בן זכר, ליוכבד ואמרם. והתינוק הביא אור גדול לביתם. החביאה האם את התינוק שהמצרים לא ייקחו אותו. עד כי הבינה שכדי לשמור על חייו, מן הבית עליה להוציאו. יוכבד בנתה תיבת גומה קטנה, הניחה בתוכה את התינוק, כיסתה אותו ונשקה. האם נפרדה מתינוקה על שפת היאור, ומרחוק אחותו מרים נשארה על התיבה לשמור. ולפתע בת פרעה הגיע לרחוץ ביאור. ראתה היא את תיבת הגומה, ובתוכה תינוק בוכה. ולבת פרעה אין ילדים משלה. בת פרעה על התינוק ריחמה. זה מילדי העברים, היא אמרה. וברחמיה את התינוק לקחה לארמון. ומרים אחותו, אשר הביטה מרחוק, רצה לבת פרעה לשאול, האם צריכה היא אישה אשר תניק את התינוק? בת פרעה אמרה למרים, לכי. ומרים רצה והביאה את יוכבד, אמא שלה, אמו של התינוק הקטן. אשר בת פרעה אימצה וקראה לו משה, כי מן המים משיתים.